הגיבור? גיבור הוא אחד ש... יש לו מטרות והוא עושה אותה. לפי דעתי... יונתן, מבצען טבע. הגיבור שלי, האמא שלי. מה הוא בשבילך גיבור? סופרמן. הכובש את יצרו. הגובר את יצרו. יש כל מיני סוגים של גיבורים. עומד על העקרונות שלו, בכל מצב, בכל זמן, בכל מקום. אני לא יכול, אני מחבק את העץ עכשיו. שמשון. שמשון היה גיבור, לא? כל חניך בבן יקיר, ובמשמע הוא עושה את כל המטלות, עומד בכל המשימות. בשקט! תעמוד בשקט! תעמוד בשקט! כנס לאוטו! כנס לאוטו! קדימה, קדימה, מהר! אם אתה תזוז אני ארוג אותך, מבין? סתום את הפה, אל תדבר, אתה אומר המשטרה אני ארוג אותך, אל תדבר. תקשיב טוב, אני יוצא עכשיו לשנייה. אם רק תעיז לצאת מפה, אני שוחט אותך, מבין? ואושר יקבלו אותך חתיכות, מבין? שב פה ואל תזוז. זה חלק טוב לתאר למה יבנה. כן, אני מגיע, טוב מה. עזרה? זה כן חמוד. תודה חמוד, ביי נסתדר, תודה רבה. תודה. אני בבוקר קם, בקו 5 נוסע אל הים, האוטובוס מלא עשן, שתי זקנות וכרטיסן, אחד כתב